עכשיו אנחנו לגירוש המסתננים. חברי הכנסת מיכל רוזין ומוסי רז ממרץ טסו לרואנדה, המדינה שצפויה לקלוט את המסתננים שיגורשו מישראל. המטרה, כך הם אומרים, לחשוף לציבור הישראלי את העוולות, ובמילים אחרות, לסכל את הגירוש. אנחנו הגענו לפה כדי לראות בעצמנו לאן מגרשים את מבקשי המקלט, מה העתיד שצפוי להם, מה מובטח להם, איזה מעמד, איזה דיור, איזו תעסוקה, מה יהיה מצבם. אנחנו מקווים מאוד שנמנע את הגירוש, אבל בכל מקרה אנחנו רוצים לראות בעיניים שלנו מה באמת יהיה מצבם, ומה מצבם של אלה שהגיעו לכאן לפני כמה שנים מישראל. זיו מאור, עורך אתר מידע, שלום. שלום, שלום. דואגים למסתננים, הולכים עד רואנדה בשביל זה. כמה גזענות, זה פשוט לא ייאמן. מבחינתם כל אפריקה זה אותו דבר. העובדה שמצב קשה עדיין קיים בדרום סודן, מצב קשה, אבל הרבה פחות, עדיין באריתריאה, לא יוצר אצלם שום הבדל בין המדינות האלה לבין מדינות שנמצאות במרחק של חצי יבשת משם, ששם המצב בסופו של דבר תקין. נכון, רואנדה היא לא דמוקרטיה, נכון, לא מדובר עדיין במערב, אבל מדובר במדינה בטוחה, כבר הרבה מאוד שנים, מדינה שנמצאת בהליכים מתקדמים של התמערבות, מדינה שהבטיחות בה נבדקה על ידי לא רק גורמים ממשטרת ישראל, אלא גם גורמים מאירופה ששולחים לשם מסתננים. וכל התהליך גם יהיה בפיקוח על פי ההחלטה של בג"ץ. וכל התהליך יהיה בפיקוח. בסופו של דבר מדובר במסע של דיסאינפורמציה מופרך לחלוטין. כמות הערבוב בין המושגים, משתמשים במילה פליטים, מבקשי מקלט, אסור להגיד מסתננים כי זה לא רלוונטי, מערבבים בין מדינות כמו דרום סודן לבין מדינות כמו רואנדה ואוגנדה. אגב, כותב על המסע הזה שר הפנים אריה דרעי, מצייץ ליתר דיוק שהמימון של המסע הזה של חברי הכנסת זה במימון גרמני. הנה, חברי הכנסת ממרץ שטסו לרואנדה במימון גרמני. אלה דברים של שר הפנים מהיום. אז תשמע, יכול להיות שהאנשים האלה שהם חסידי הדמוקרטיה, אנחנו יודעים, אנשי מרץ, צריך לבדוק קודם כל למה בדיוק שר הפנים מתכוון. אני לא מכיר את הפרטים, אני מניח שהוא ייקח אחריות על דבריו. מכל מקום, אם הם קיבלו מימון ממקורות שאסור להם לקבל מימון, אני בטוח שיש גורמים ברשויות האכיפה שמצטיינים בלבדוק מקורות מימון של נסיעות של נבחרי ציבור, ואני מניח שגם הדבר הזה יעשה. התערבות גרמנית בנעשה במדינת ישראל ובאופן שבו ישראל מנהלת את ענייניה, כמובן, זה לא דבר חדש, מאיזושהי סיבה לא ברורה. אנשים אלה חושבים שיש להם עמדה מוסרית להטיף לנו. דווקא לגרמנים, כן. טוב, בוא נדבר לרגע על הקמפיין, ואולי, אתה יודע מה, עוד לפני הקמפיין, נראה שני סקרים, תוך סקר אחד למעשה, שפורסם השבוע, על עמדות הציבור, סדרה צריך לומר של סקרים בהקשר הזה, תומכים, לא תומכים בעניין המסתננים. כן, הציבור הישראלי מבין את החשיבות. זה של המכון הישראלי לדמוקרטיה, כמובן. כן, סקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה, לא מפתיע, עוד מעט נתייחס מעט למכון עצמו. הציבור הישראלי מבין את החשיבות של השמירה על הגבולות, מבין את הסיכון, לא רק בכך שיש 40,000 מסתננים לא חוקיים שעומדים בפני גירוש, ועוד מספר דומה של אנשים שמכל מיני סיבות לא עומדים בפני גירוש, אלא את העובדה שכל העולם, ובפרט כל אפריקה, יושבת וצופה עם ישראל, תגמיש עמדות, אם ישראל תשנה את המדיניות באופן שדומה למה שעשתה אירופה, אז אנחנו נצטרך להתמודד עם מתנפלות נוספת. צריך לזכור את זה. לא רק הגדר בדרום עוצרת את המסתננים, אלא גם המסר שממשלת ישראל מעבירה בקשיחות בשנים האחרונות, שמדינת ישראל איננה מדינה קולטת הגירה, למעט כמובן עלייה יהודית. ואת הדבר הזה, את התפיסה הזו, הציבור הישראלי מבין היטב את החשיבות שלו. מה שממחיש על פניו את חוסר הרלוונטיות, את הניתוק והתלישות של קמפיין מטורף שמתנהל פה, של הקרן לישראל חדשה, הישראלים לא קשובים לו בכלל, אבל זה מצליח, כי אתם מפרסמים היום באתר מידע, נראה את הכותרת, לראשונה הליגה נגד השמצה יוצאת נגד מדינת ישראל. כלומר, זה הגוף, אנחנו יודעים שלא פעם אנחנו נסמכים עליו שיפעל נגד אותה גזענות כלפי יהודים בעולם. נכון, וצריך לעשות פה הבחנה חשובה לגבי מה שקורה בקמפיין הזה ונקודות ההצלחה שלו. אנחנו נמצאים כאן בנקודה אסטרטגית שצריך להבין אותה. הליגה נגד השמצה היא לא ארגון שוליים. ג'יי סטריט, כל יהודי לשלום, JVP, אלה ארגוני שוליים שהם אמנם דומיננטיים, מונים כמה עשרות אלפי יהודים מתוך קהילה של 4 מיליון בארצות הברית, אבל הם הרבה יותר קולניים מאשר מספרים. הליגה נגד השמצה, ADL, זה ארגון מרכזי מאוד בארצות הברית. ארגון שהרבה פעמים ניגש למחישי שואה ולאנטישמים מוצרים ברמה כזו או אחרת, ומדקדק איתם בפרטי הפרטים ההיסטוריים הקטנים של השואה, כדי להוכיח עובדות שמאוד מאוד חשוב לעם היהודי שיזכו ויהיו בראש סדר העדיפויות הלאומי. אז הם אומרים עכשיו שהמדיניות שלנו גזענית. ומנכ"ל הארגון הזה, שים לב, מנכ"ל הארגון הזה, בנאום שנתן שבוע שעבר בוושינגטון, מתייחס למסתננים כאל פליטים, טוען שמגרשים אותם לדרום סודן, ועוד מוסיף ואומר
שמפלים אותם משום שהם שחורים, כי מסתננים מאוקראינה או ממקומות אחרים במזרח אירופה, לא מגורשים. האיש הזה מאשים את ישראל בגזענות. עכשיו, מעבר לחוצפה הנקודתית שלו, צריך להבין מה קורה פה. במשך כמה עשורים, הקרן לישראל חדשה משתמשת במטבעות לשון שלקוחים מעולם הגזענות, האנטישמיות, הנאציזם, השואה, כדי להכפיש את מדינת ישראל ביחס לסוגיה הפלסטינית. והיהודים בארצות הברית לא מקשיבים. כן, נכון, הם הרבה מאוד שנים בשמאל, מכל מיני סיבות שלא ניכנס לזה, אבל את האמירה, מדינת ישראל מיישמת מדיניות גזענית, הם לא היו מוכנים לקבל. פתאום, כאשר מדובר במסתננים, האוזניים שלהם נפתחות, וארגון מרכזי, כמו הליגה נגד השמצה, מוצא קשב ומאמץ את הנרטיב השקרי והמתואב של הקרן לישראל חדשה. וזה מחבר אותנו, הסיפור הזה, גם על העניין הבא שלנו, שעושה כמובן בהמשך המאבק באותו חוק שואה פולני, אפרופו ההקשר הזה של האנטישמיות. עורך הדין זיו מאור, עורך התרמידה, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה.